נראה את הרכב של הפועל ירושלים עם שבי שממשיך בין הקורות אחרי שלא ספג בשבוע שעבר, יאו, בצ'ו, מלמוד, רוי רביבו, אופק ביטון, נידם, שטה שנכנס על חשבונו של גוני נאור, גיא בדש, תוגי ובוטקה. מיד חוזרים, סכנין באדום, ירושלים בלבן, ואנחנו יוצאים לדרך. כבר בשלב מוקדם של המשחק? אכן כן, יש איזושהי תקלה. כרגע יש קשר, אבל רגע, אין רגע, בוא נראה, טוגי באחד על אחד מול השער מקפיץ את הכדור החוצה. מה זה? איזו החמצה של וויליאם טוגי, עמד לבד, הוא בצור לא מאמין שהכדור זה, לא זה אמיתי? איך אפשר אבל להחמיץ איזה בוב גדול במרכז ההגנה של סכנין, טוגי מוצא את עצמו לבד, גד עמוס בחוץ, מקפיץ באלגנטיות, אבל דיוק, טוגי, דיוק. חמצה ענקית. עשה צ'יפ טוב. תחנה שלישית כדורגל הישראלי, ראשון לציון, לתשע הופעות העונה בהפועל תל אביב. אין שריקה. הכדור נכנס לתוך הרחבה. ובוטקה נמצא שם ונבלם. הכדור מסתכלת של חוגי. יצא קדימה של נועם אלמוד, יופי של תנועה. והנה הכדור אל טוגי. מה עושה עכשיו טוגי? מוריד, הביתה, וזה נכנס! לא? יש דגל לנבדל. והחגיגות של אופק ביטון מוקדמות. בעיטה טובה, קיבל, השתלט על הכדור יפה. תראה איך הוא לקח אותו קדימה וברח. 16 מטרים, לפינה. והכניס את הרגל נכון, בעיטה חזקה, לפינה מדויקת. פינה. סיבוב טוב. מה לא מצליח להמשיך את זה? הנה, פעם ראשונה. ג'ימי, רק פעם אחת העונה כשסכנין פיגרה 1-0 היא לא הפסידה. זה קרה ב-1-1 עם אשדוד. פעולה טובה של אבו דוסו, אבל המסירה הרבה פחות. אבו דוסו מנסה להפעיל את הלחץ על יאו. הוא ישל סכנין. זה הולך לעברו של חוגי מלמד. הבקיעו העונה במשחקים של סכנין, מתוכם רק שניים נמצאים על המגרש, מלמד וקיאב. האחרים הם דרוויש וקרדוסו שיושבים על הספסל ופוליץ'. זה מראה לך שיש בעיות מבחינה מקצועית. רביבו לפני פלומה, בוטקה קדימה, התחילו ממהר לשלוח כדור ארוך, עבירה על פלומה. זה הבעיה של סכנין, שכל הזמן מחפשים את הכדורים הארוכים. במזג אוויר כזה לא משחקים. ירושלים משחקת מהר, וסכנין מטיסה כדורים ארוכים. מה עולה גבוה ומוריד את זה. טובה של רוי רביבו על הרגל של פלומה, שנאנק מכאבים. וואי וואי וואי, זה לו סימן של עוד צהוב. וזה מה שהולך לקרות כאן עכשיו, צהוב שני ואדום. בוא נראה את זה. עושה רושם ש... לא. שמע. לא היה שום דבר. החלטה קשה. לא היה שום דבר. השחקן רביבו הלך על הכדור. התקפה מעניינת. גל מקפיץ את הכדור למרכז ולסכנין. יש, קרן. הנה סכנין, עכשיו צריכה לנצל את המצב הזה. וסכנין טוענת שהייתה שם נגיעת יד, וזה מה שקורה. הם ראו את נגיעת היד הזאת. בואו נראה את בירם קיאל. יש נגיעת יד של טוגי. בואו נראה את זה עכשיו. אולי מהזווית הזו נראה יותר טוב. עכשיו נראה את זה יותר טוב.
הוא מניף את היד ונוגע ביד, אתה יודע מה כאן אני... מלמד מול שבי, אחת אחת! בני סכנין חוזרת למשחק אחרי כמה דקות דרמטיות במיוחד. פנדלים גם טוב. הלאה, סכנין עכשיו, זה הזמן. תוך שתי דקות הפועל ירושלים, כרטיס אדום בפנדל. עכשיו בטוח שהם עמומים. עכשיו צריך סכנין להתחיל, צריכה לשחק יותר מהר, יותר זריז, יותר... היה תפוסה קדימה. ולכן למרות שהכדור ניתז מהרגל של טוגי ליד, יש פנדל, ומה קורה עכשיו בתוך הרחבה כמעט השני של סכנין? אבל ההגנה של הפועל ירושלים שיחקה עם התמזמזה יותר מדי עם הכדור שם, שלושה שחקני הגנה מסביבו ונותנים לו ליבות לשער. אני מלמד מפקיע שישה. היא מלמד איבד את הכדור ושוב הפועל ירושלים היא חיה על המעברים אבל נידם לא מוסר ובואו נראה כאן איזה צבע של כרטיס יוצא הנה מלמד עם הגב לשער חוגי, חוגי יכול לבעוט חוגי בועט יופי של התעופפות של שבי בעיטה הראשונה שהיא טובה של סכנין במחצית הראשונה רגל ימין, לקח את הכדור, כמו שצריך, משמאל, נכנס ימינה. משרוקית בפה, והמחצית הראשונה מסתיימת באחת אחת. כמה אירועים קיבלנו כאן? שער של ביטון אחרי התערבות דבר, כרטיס אדום לרביבו. אחרי ההחקה של אירועי רביבו, עשה רק את אותו שינוי פנימי עם ההסתה של אופק ביטון לעמדת המגן הימני. והזזה של יאו מימין לשמאל. מחצית שנייה יוצאת לדרך הפועל ירושלים, תוקפת את השער שמימין. ושולחת כדור ארוך על בוטקה. הנה יאו הולך על כדור מצד לצד. מדויק על החזה של בדש. אופק ביטון. על כדור טוב לתוך הרחבה! וואו, זה היה קרוב! וואו, איזה יופי של התקפה של הפועל ירושלים. הגבהה טובה מאוד הייתה, וגם הוא, אבל הכניס את הראש, לא היה צריך להתאמץ, הכדור לא גבוה, היה צריך לבוא נכון ולהוריד את הכדור למטה, ולא למעלה. נכנס שם בין... ירושלים מפרוסה טוב מול הנעת הכדור האיטית של סכנין, הנה בא כדור מעניין של אבו דוסו. גטוס. שוב אבו דוסו, עוד אחת לתוך הרחבה. בירמקי על רגל ימין ליד הקורה. יופי של פתיחה למחצית השנייה, הזדמנות גדולה לטוגי צד אחד, קיאל צד שני, ככה אנחנו רוצים לראות את המשחק הזה. את הבעיטה השלישית ושלושת הבעיטות מחוץ ל-16 והוא מתקרב, לאט לאט הוא מתקרב. תומר אלטמן, עמית לזר, דורג'אן ויוראי מליח. כאמור עדיין לא ראינו שינויים. הנה קיאל. שוב לוקח את זה ממרחק ושוב לא במסגרת. כבר רואים את התזוזות של השחקנים על קר הדשא, הראל שלום נכנס לעמדה הטבעית שלו כמגן שמאלי, יאו חוזר להיות מגן ימני, ואופק ביטון, שוב גנאים. גנטוס, יכול לבעוט ממרחק, גנטוס לא בועט. שוגרני מגביה, מלמד! החמצה גדולה של הנגיחה לא מדויקת. כדור מצוין של שוגרני מעל הראש של מלמוד, מלמד עומד 5 מטר מהשער. שהכדור פוגע לו בקטה. המערך צריך אולי להשתנות קצת, לשחק עם יותר שחקן. לא יצא חוגי. רץ עם זה לבר הרחבה. חוגי, בצ'ו מאחוריו, בצ'ו מפיל אותו. עבירה, עבירה. ורואה את הכרטיס הצהוב. פלומה. יופי של כדור, קיאל אל המרכז, 2-1! גיא מלמד בפעם השנייה
וסכנין עולה ל-2-1 עם התשיעי שלו העונה. סכנין הופכת, איזה יופי של התקפה, איזה יופי. סכנין מנצל את החולשה בצדדים, קייל מכניס כדור רוחב טוב ונכון בתוך החמש, ומלמד לא נותר לו אלא מלמד או בצ'ו, איזה חצי חצי מלמד, כדור רוחב מצוין, קייל חכם, מלמד מקטים את בצ'ו, שניהם גולשים לכדור. גנאים מלמד כל הזמן מטריד, חס בין הקווים, עושה תנועות, כמה שהוא מסוכן. הנה נדע כדור בתוך הרחבה והתעופפות גדולה של שבי. רק יאל מהריב כאן את הקהל בדוחה. עוד התקפה טובה של סכנין, הגבעה מצוינת בביתה. אני אוהב את השחקנים האלה שממצב כזה בועטים ישר מהאוויר ולא עוצרים את הכדור ומנסים להתחכם. סופר קריל אקו ללא VOC, לאוויר נקי יותר בבית. טמבור. אתה מורחק 3 ימים לטורקיה, לך תחזור עם שיער. השתלת שיער אצל הילד גאיר, כוכבית 2127. מייצרים הזדמנות הפועל ירושלים להכניס כדורים לתוך הרחבה, לייצר קצת בלגן. הנה כמו עכשיו, וזה היה קרוב לשוויון. יאו מצא את עצמו חופשי, ירה ברגל שמאל. שבועיים חיכו בסכנין שחוגי יעבור בבקרה ויעמוד לרשותו של לקוג רפואה. הנה בא הכדור של חוגי, וזה כמעט השלישי. פלומה מוצא את המשקוף, עדיין לא נגמר. עכשיו כן, סכנין במחצית השנייה כל הגבעת כדור מהאגף היא מסוכנת, הפועל ירושלים לא מספיק. יש פה חד מבול. לא, לא רק גשם, אלא גם קור. הרן שלום יוצא קדימה, עובר שניים. עדיין הרן שלום. יופי של דהירה שלו. הם עושה זיווריה, אולין, מוציא את בצ'ו. ומכניס את סדריק דון. הוא רואה שהקבוצה שלו לא מתפקדת כמו שהוא רוצה. נכון שחסר לו שחקן, אבל אתה לא רואה שום דבר. שוער לא בשער, וזה כמעט נכנס. איזה מצב. את כולם קדימה, לתוך הרחבה של גד עמוס. אין לו מה להפסיד. גד עמוס יוצא, מפספס. האם הייתה שם נגיעת יד? כאן הפועל לירושלים מרימים ידיים, וגל אבי מבקש לעצור, כי עבר ביקש ממנו לחכות. עבר ביקש ממנו לחכות, והכדור פוגע ביד של גנאים. ובצד השני גם זיוורי יודע את זה שהקבוצות שמתחתיו מתחילות לסגור עליו. גם לאלה שבמרכז הטבלה המרחק הוא לא גדול בין אלה שבתחתית. אבל רגע, רגע, צריך לדעות נצחק על העבירה של גנאים מאחור. ארטיס צהוב. זהו, ההמתנה תמה אחרי סיבוב שלם, 11 משחקי ליגה. בני סכנין סוף סוף מנצחת. היא עושה את זה שוב מול הפועל ירושלים בזכות הצמד של גיא מלמד. וכמה אוויר קר משתחרר כאן בערב הזה בדוחה. הפועל ירושלים עם משחק ליגה שביעי ברציפות ללא ניצחון, הפלייאוף העליון בסכנה.